תיזהר, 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 לא להפיל אותנו, לא להפיל אותנו. אמא, תיזהר, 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 יאללה, קדימה, קדימה. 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 אני עושה אחריך, נו. יאללה. נו. יש לי רעם אחר. קיקה. אסור ליפול, בוא נראה. עכשיו אני, עכשיו אני, יאללה, בואי. בטל, בואי שבי, בואי שבי. עכשיו בואו כולם. כולם, יאללה. לא, לא, שבי את כולם. שבי את כולם. לא, לא, שבי את כולם. למטה, למטה. יש, יש, איך אומרים את השם? סוס בנעים, איך שומעים את זה? סוס בביקה, סוס בביקה. סוס בביקה, סוס. זה וידאו, וידאו. זה וידאו. יאללה, יאללה. יאללה, נו. מה, אני אבוא שבת? מאחורה. מאחורה. את מאחורה? יאללה. יאללה. נו. נו, שבי מאחורה. נו, אתה, אתה פה. אני פה? כן. אה. לא, לא, מה, למה, עשיתי, תשמן. אה. תשמן, תאמר. תשמן. זה שאני מאכילה אותי, זה לא משנה. אתה לא שמן, אתה לא שמן. איזה שמן. יאללה. הנה, הופ. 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 אימא לו. הופ. וואי, וואי. וואי, וואי. וואי, וואי. וואי, וואי. וואי, וואי. יאללה. עד בזה, עד. טוב, עד בזה, יאללה, בואי. בואי, עד בזה. שבי עד בזה. יאללה. רגע, לא, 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 תשבי. מה? אני. כן, מה שצריך להיות? בואו, תעלו, נו. איפה, אני פה? אתה אחרון. אתה שמן, בוא, בוא, תעלה. זה שאתם... לא, תשמע אותו. בכוונה את רוצה שאני אשמן. אתה תשמע אותו. שלא יסתכלו עליי. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, נו. איזה חתיך, אריה. וואו. איזה חמוד. יאללה. גנבנו לה כל המדינה בבוכה, אריה, רוצים? רק שתצחקי. אמא, רוצים? שתנו על אריה? אמא, קומי, קומי. מה קרה? יאללה, בואו. בוא נשחק. נו, השמנת. השמנתי, יאללה, בואו נשחק. אריה, שמי. תן אותה, אמא. מה נשחק? בוא נשחק. יאללה, נו. יאללה, אריה, אתה תחסל אותנו עם זה, ואנחנו מחסלים אותך עם זה. איך, איך מחסלים? מה עושים? לא הבנתי מה עושים. איה, אתה נהיית דרמה. רגע. איה, באמת אשמח. לא, אבל נשכב. מה, איפה? מה, נשכב ככה על הגב? על הבית, ככה? כן. נו. לא, נשכב לגמרי. מה, ואז? לא, איה, ממה איך אתה לא בא? מה, אתה רוצה למוח אותי? מה? בוא נעשה. הנה, בוא נעשה. אין ביטוח. מה, אתה קטנה. אה, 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 יאללה. לא. נו. עכשיו בוא בזה אתה מנגד אותנו, מה יש? יאללה, בוא. קומי. יאללה, נו, קומי, קומי, קומי. קומי, קומי. Mm-hmm.
כבדה. מה קרה לך? אני נהייתי כזה. אז איפה אתה רוצה שאני אשא? מה קרה? איפה אתה רוצה שאני אשא? איזה חמוד, מיקי. לא, אתה לא יושב, אתה מנגן אותנו. אה, ככה? איך? מהר אבל? ככה? לא, מהר, נביחה איך. אני מתאהב לך, מודים כולם. ככה?